ועכשיו חברה נוספת שאחראית על תנופת הבנייה בארץ. בואו נראה. התפתחות המרחב הבנוי של מדינת ישראל קשור באופן ישיר לצמיחתה של חברת קנדה ישראל ולסיפורם של מייסדיה, ברק רוזן ואסף טוכמאייר. הם התחילו את דרכם בענף לפני חצי יובל כסוכני נדלן וסומנו כהבטחה גדולה כבר בתחילת הדרך, שבמרכז שאיפתם פיתוח והשבחת קרקעות ישראל ויצירת קשרים בינלאומיים אשר החלו בקנדה. העובדה שהחלו את דרכם מלמטה הביאה אותם ללא ספק להשכיל ולהבין את ה-DNA הישראלי ואת הקשר העמוק שלו לנדלן כבר מעל ל-20 שנה. עופר, מה אתה מצטרף אליי? יאללה, אני בא. עופר, אפשר לשים לך סינה? לכבוד עולי. לכבוד עולי, בבקשה. איזה סטייליסט. סינה. תודה רבה. על הקרס, עובד טוב, אולי לא. אנחנו עושים, אתה יודע, מחווה, ככה, עם מסעדת הפועלים, 70 שנה, חוגגים למדינת ישראל. מזל טוב, קודם כל. תודה רבה. מביאים את החברות שהן באמת חלק מהקלסטרון התעשייני הישראלי. תגיד, חוגגים חצי יובל, אה? כן, האמת שעוד מעט, זה לא יומן, כי אם אני אספר לך על הבעלים, שאם אני אגיד להם חצי יובל, הם יגידו מה פתאום התחלנו אתמול, כי יש תמיד רעה, וזה הסיפור, אני חושב, של הנדלן הישראלי באופן כללי. זה די בעשר אצבעות, מה שקרה. למה די? עשר אצבעות עד הסוף. התחילו מדירה, מה זה היה? בנתניה, מה? משהו, קצת משרד תיווך כזה. משרד תיווך. כן, ניתן גם תקווה קצת לצופים שלנו. משרד תיווך קטן. משרד תיווך קטן, שני מתווכים. נכון. בנפרד שחברו, אם אני לא טועה. לאט לאט יזמות, נכון. וזהו, כל השאר היסטוריה, מגדלים וכזה. דירה אחת, משם עוד ועוד ועוד. ממש ככה. כבוד גדול. גם לי. תגיד, שוארמה זה משהו שאתה מוצא את עצמך? אני חייב להיות אמיתי. ואני רוצה וידוי קטן. בבקשה. אני מהקריות. כן. אתה יודע, חיפאים ושווארמה, הקריות ושווארמה, זה בעיה. התחרות תהיה קשה. טוב, אז קודם כל, יש לי פה פרגיות, כן. כמובן, טריות. אין בכלל מה לדבר. אני הבנתי שאתה אוהב להשתעשע במדבר. אני כן. יפה, אז... מה תרצה פה? אז ככה, קודם כל תיזהר עם הסכין. לא, אנחנו... זה מהקריות, סכין. זה מהקריות. תראה, אנחנו כן. ממש... הורסים קטן, קטן, עם המון המון סבלנות. כזה קטן? קצוץ כזה, שזה יהיה ממש מהר במחוות. תגיד, אתה עפת למעלה בסולם התפקידים. אני יודע, אני קודם כל חושב שהיה לי מזל. זה קודם כל. תראה, נדלן, היצירתיות, אנשים לא תמיד מבינים את זה. נכון, יש הנדסה וקבלנות וטיח וצבע, אבל הכל מתחיל ביצירתיות. איזה, אתה יודע, יצירתיות על קולינריה, אני בוודאות יכול לספר לך שזה שם. מה, איזה יצירתיות יש בנדלן? אוהו. כי בארץ אני יודע שלא ממהרים להפשיר אדמות. זה לאט לאט. למרות שאני אומר לך בסוגריים, הכי כיף בנדלן זה שכמו שיש לך מסעדה עם תור בחוץ, 24/7. בנדלן אנחנו אוכלוסייה שגדלה, אפרופו 70 שנה, מכפילה את עצמה באופן קבוע. אין שום דבר דומה בעולם. אנחנו מתרבים, מסתבר ביג טיים. לי יש 4 ילדים, היית שואל אותי פעם, אז אני לא בטוח שזה מה שהיה האימור שלי. ועצה וביקוש, כשנולדים ילדים, צריכים לגור בסוף איפשהו. אנחנו מכפילים את הגודל. זה הכל, זה נכון גם לקולינריה, אתה יכול להיות רגוע. זה נכון. יש ככה, פרגיות, קצוצות, הנה אפשר גם להכניס את שלך. יש פה שומן כבש. משהו כמו 100 גרם. עכשיו, מה שאני עושה, אני מחמם מחבטות לחום מאוד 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 גבוה. שמן זית 4 כפות. ככה, בוא נתחיל. מלח גס, תוסיף פלפל, הנה זה הפלפל. זה פלפל כזה כזה. כן, אתה יכול עוד כמות כזו של פלפל. מעולה. עכשיו, אני לוקח חצי מהכמות מכניס לכאן, חצי מהכמות מכניס את המחבת השנייה. עכשיו זה הולך ככה. מה זה? אגוז מוסקט. אין, קורת של אגוז מוסקט. לימון פרסי.
טוויסט קטן. זה טוויסט בעלילה, לימון הפרסי. נכון, לימון פרסי מיובש, טחון, מוסיף קורת של קורקום, כמון, חייב במתכון הזה, וממש מעט קינמון. בעצם עכשיו המטרה שלנו, כן. ממש, אני אוהב שזה שרוף כזה, אני לא אוהב שזה חי, שזה יהיה שרוף, בגלל שזה פרגית, זה לא מתייבש. בסוף מתישהו כן, אבל הדרך עוד ארוכה, אז אני רגוע. שומן כבש נמס לתוך העניין הזה כזה. שומן כבש נמס ומתמזג עם השומן ששמנו, וכל הסבבות הזו, זה בעצם לוקח את כל התבלינים, הם מתערבבים ביחד, וזה תענוג, נעביר קצת למחבת פה. עכשיו ככה, לוקח מלפפון חמוץ, פותח אותם כאן, ומכניס ישר לכאן, לכוס הזו, אנחנו נקצוץ את הכל. בואו נמלא איזה 5 יחידות כאלו. תגיד, המון יצירתיות הבנו שיש, אבל גם להבין את השוק המקומי, אנחנו קצת שונים משווקים אחרים בעולם. תראה, השוק הישראלי, אנחנו יודעים שלא דומה לכלום בכלום. גם בקולינריה, איפה אנחנו היינו לפני 10 שנים ואיפה אנחנו היום. היום נראה לנו שמגדלים זה כזה טבעי בנו. נכון. נוסע באיילון, אתה אומר, כן, זה היה פה כל השנים. פעם, מגדל שלום, זה היה משהו שהיה מצטלם עליו מכל הארץ. ממש ככה. היום 50 קומות, כל בניין שני, וכבר כשאנחנו רוצים לעשות משהו, אומרים לנו, תעשו 70 קומות. אז תל אביב, אז ישראל בת 70, מה עוד עשור, איך אנחנו נראה, לדעתך? קודם כל, תכפיל את כל מה שאתה מכיר היום בתל אביב. עד כדי כך. כן. תראה, בצל, יש פה שני בצלים שקצצתי לפני והקפצתי בשמן זית. ועכשיו אני מחבר בין שתי המחבטות. בוא נתחלף רגע. בינתיים יש פה פטרוזיליה ויש בו כוסברה. אתה יכול להוסיף פנימה ולהרבב. את הכל? כן. עכשיו אני לוקח את המלפפונים שחתכת, ובשנייה אחת, תראה איזה מהירות. זהו, זה יהיה חלק מהמנה שלנו. עכשיו תראה, יש לי פה גרגירי חומוס, כן. שהם כבר מוכנים, רכים, מוכנים למאכל. אני מכניס אותם למחבת, יש פה כבר טעמים. לא חייבים, אבל אני נהנה מזה. נוסיף המון טעם. מעט מלח גס. ככה מכניסים פיתות לתנור לפני, זה רעיון טוב. כן, בטח. עכשיו, מה שאני עושה, אני שם אותם כאן ומכסה אותם. סוגר את זה קצת. מה, אני כל כך סקרן לדעת מה תשים תוך הפיתה. איך זה עובד? אני רוצה לראות את המריחה, זה הרי אמנות בפני עצמה, נכון? מה עושים בתוך הפיתה? כן. אז קודם כל, אחרי שהפיתות היו בתנור, הכנסתי אותם כאן. אני רוצה קצת שיקבלו לחות, הן חמות, הן יושבות בפנים, בסדר? כן. אבל, קודם כל, הקפצנו את הגרגירים. שים לב לאיזה משהו מאוד נחמד. לוקח את החומוס. את הצלחת מסובבים, עכשיו אני מבין את הסיפור. ברור, הכי קל. לא את הכף מסובבים. לא, זה לא נוח. אני רוקד שנים כבר סביב החומוס. זה לא נוח. יפה. עכשיו... נפתח לכם התיאבון. באתר האינטרנט שלנו תוכלו למצוא את המתכון המלא ומתכונים נוספים. זה קודם כל, אתה יודע, ככה לחבר'ה שיהיה להם חומוס. הדבר הבא זה מה אנחנו עושים עם הפיתה. מה שאני עושה גם אתה תעשה, אז אני מתחיל. שים לב. כן, שנייה. תן לי לתת לך עוד, אני מכין לך את הביס. רגע. מעט, כוסברה, אתה בסדר עם זה, לא? חולה כוסברה. יופי, חכה, חכה. מעט, לא משתגע. אל תדאגי, לא ממש חריפה. שום בעיה. ובזמנך, כל עוד הם לא מסתכלים, תהנה. בבקשה, אני לא יודע איך זה מצטלם הדבר הזה עם הפיתה. מצטלם טוב מאוד. תרגיש בנוח.
תרגיש אצלי בבית. כולל טפטוף קיבלת פה. קיבלתם פה, וואו, בואי נזה טעים. ככה אוכלים את זה, מה? טעים.